אבי צבג עם הפאזל, על מה שבונה תודעה של הצלחה אמיתית. נדל"ן, השקעות, כסף והמיינדסט שמחבר ביניהם. דרך האנשים שהרכיבו את זה חלק אחר חלק. אז שלום חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק בפודקאסט הפאזל, פודקאסט שמחבר בין השקעות, כסף, נדל"ן, והדבר הכי חשוב, המיינדסט שעומד מאחוריהם. היום אני מארח אדם מאוד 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 מיוחד, בן אדם שהוא יזם, סופר, מלווה ומוביל אנשים להצלחות אישיות חסרות תקדים, אם זה מנהלים, יזמים, ספורטאים, וגם בעבר הרחוק ליווה אותי בתחילת דרכי כספורטאי. איתן עזריה, שלום לך. אני קצת מרגיש, אתה יודע, כשאני מציג בן אדם, ובן אדם עוד במיוחד כמוך, קשה לי מאוד לתאר, אתה יודע, אתה בן אדם רב פעלים נקרא לזה, ואני מרגיש כאילו אני מעליב את הבן אדם, אז אני אשמח שאתה, בגלל שיש לך כל כך הרבה דברים שעשית לאורך הקריירה נקרא לזה, ולאורך החיים שלך, אז אני אשמח מאוד שתציג קצת את עצמך יותר ממה שאני הצגתי. יש לך שעה? יש לי. סתם, נראה לי שהדבר אולי הכי טוב זה הערך שהמאזינים שלך יקבלו, ותוך כדי אפשר יהיה כמובן לשתף ולומר, בשורה וחצי זה ילד ממעלות שהפך להיות כדורגלן, עלה עליות וירידות, קיבל את הכאפות של החיים מעולם הספורט התחרותי, גיל 27 נפצע, קראתי גיד אכילס, משם הקריירה השתנתה, הבנתי שיש לי מה להעניק לעולם. אם לא ככדורגלן, אז מתוך כל הכלים המנטליים שלמדתי ככדורגלן, לעולם. אז התחלתי להעביר את זה לכדורגלנים, משם עשיתי מעבר כמאמן מנטלי למועדוני כדורגל, כמו מכבי חיפה, הפועל באר שבע, קריית שמונה, איתם זכינו באליפויות וגביעים, ואז עולם העסקים והניהול התחיל לפנות אליי, כדי שאני אתרגם לו את הכלים שלמדתי, ואני מיישם אצל ספורטאי צמרת, בחיים שלהם. מה ההבדל בין להביא אליפות ללהביא יעד עסקי בחברה? מה ההבדל בין להחזיק לחץ של 40,000 איש שמסתכלים עליך, לבין להחזיק לחץ של עסקה. ואת כל הכלים האלה התחלתי לאט לאט לתרגם לעולם העסקים, לעולם האישי, ונהיה ממש פעילות שלמה סביב זה, והיום אני שמח שיש חברת אימון בינלאומית, עם צוותים ואנשים מדהימים, שאולי נדבר על זה בהמשך, עוזרים לבני אדם להשיג תוצאות וביצועים מאוד מאוד גבוהים, מבלי לאבד את הנשמה שלהם בדרך, שזה הערך הכי משמעותי מבחינתי של ווינר. כי פגשתי אנשים מאוד מאוד מצליחים, הם יכולים להיות מאוד מאוד מצליחים בתחום שלהם, ספורטאי צמרת, מנהלים גדולים, מנכ"לים אדירים, והם היו מאוד עניים, כי הם לא הצליחו להעריך את האדם שהם בלי התוצאות שלהם. וכשהאדם שאתה הוא כלום ושום דבר בלי התוצאות שלך, אתה הכי רחוק מלהיות ווינר. אז בעולם התפתחות אישית קלאסית, שידברו על הצלחה והישגים כמדד לאושר וללהיות ווינר, החברה שלי שמה לה לנגד עיניה אמונה גבוהה יותר, כי אני מאמין שלהיות ווינר, זה שההצלחה בתחום אחד לא פוגעת באדם שאתה לאורך הדרך. אם עשית כסף ואין לך מערכות יחסים בריאות עם הילדים שלך, המשפחה שלך, אתה לא ווינר. אם אתה איש העולם הגדול, אבל בבית אין לך באמת יכולת לתקשר, אם הגוף שלך לא בריא, מתישהו אתה תשלם על זה במזומן. אז היכולת לראות את האדם כמערכת הוליסטית שצריכה להיות שלמה ומלאה, זאת המטרה שלנו, ואולי על זה נדבר. אז הנה, קיבלת פתיח. וואו, תשמע, הפתיח, אני חושב שהוא סיכם את הפודקאסט, אז תודה חברים. אז יאללה, תודה חברים, היה כיף, בוא נשתות קפה. וואו, לגמרי. אני חייב ככה, אמרתי את זה בתחילת הפרק, שאני מכיר אותך ממש מההתחלה שלך. ואני חושב שבתור אחד שאתה יודע, אתה ליווית אותי, אבל גם אני מרגיש שקצת ליוויתי אותך לאורך הקריירה, לראות אותך מתפתח מבחינתי מהצד, בתור מאמן שבה היינו יושבים באר קפה בנתניה, באימונים הראשונים, אחד מהמתאמנים הראשונים שלך, שהייתי עוד כדורגלן, וכמות הערך שאתה נתת לי אז בזמנו, היא עד היום חקוק, אתה יודע, היא עמוק בנפשי, כאילו, ומלווה אותי בכל דבר שאני עושה גם עכשיו בעולם ההשקעות והעסקים והנדל"ן. אני חושב שהכלים שאתה נתת לי אז בזמנו,
אמנם זה היה בתחום הספורט, אבל זה, השיפטינג לעולם העסקים הוא מאוד מאוד קל, פשוט ומובן, וגם אגב היה לי פרק לא מזמן שערכתי את רפי מנקו ויונתן כהן, שדיברו ממש על איך הם כספורטאים, הכלים שהם קיבלו כספורטאים, מובילים אותם היום גם בעולם ההשקעות, בעולם הנדל"ן. אחד הדברים שדיברנו עליהם באמת לפני הפרק, שחשבנו על באמת על מה אנחנו רוצים לדבר, כי אם אדם כמוך אני יכול לדבר על מיינדסט, זה כאילו אתה, אני יכול לקחת אותך לעוד 1,000,001 מקומות, כי באמת יש לך את עולם הספורטאים, המנהלים, היזמים, אתה מלווה באמת היום מכל וכל, ועוזר לאנשים באמת לממש את הפוטנציאל העמוק והאמיתי שבהם. אחד הדברים שאני הכי מתחבר אליהם במה שאתה אומר, זה שאתה ווינר מעצם היותך, אתה, שאתה, כאילו להיות, המיינדסט של האלוף הוא מיינדסט של מעצם ההבנה שאתה לא תלוי בתוצאה, כמו שאתה אומר, אלא מעצם זה שאתה עושה, מעצם זה שאתה מקבל החלטה. ואנחנו דיברנו על זה שאנחנו רוצים היום לדבר על החלטות. ובגלל שאנחנו בפודקאסט שמדבר על השקעות, נדל"ן, כסף, בעולם הזה קבלת ההחלטות היא משמעותית, היא מאוד מאוד קריטית, כי הרבה פעמים אנשים מקבלים לפתחם עסקאות, הזדמנויות, והם צריכים לקבל החלטות, גם לגבי הכסף שלהם, גם לגבי האם להיכנס לעסקה, לא להיכנס לעסקה, מה מפחיד, מה לא מפחיד. ורציתי לשאול אותך, מה בעיניך היום באמת הוא הגורם שאתה חושב שמוביל היום אנשים בקבלת החלטות? איזה מהתכונות אופי שלהם, איזה דברים אתה היום יודע להגיד, תראה, זה משהו עוזר או פוגע בבן אדם בקבלת החלטות? שאם ניכנס פנימה לצד המנטלי שמשפיע על כל הביצועים שלנו ועל ההחלטות שלנו, חושב שכשאתה שואל שאלה מה עוזר לאנשים לקבל החלטות נכונות, אני דווקא רוצה ללכת לאחרי החלטה, אוקיי? אם קיבלת החלטה, יצאת איתה לדרך, החלטת לצאת לעסקה, לזרוק לסל, לבעוט לשער, לפרסם, שם המשחק מבחינתי כרגע אולי בפרק, זה לא החלטה, אלא מה יקרה בתוצאה שאחרי ההחלטה. זאת אומרת, אם הערך העצמי שלך נתון לתוצאות שלך, ועשית עסקה ונדפקה, אתה תחזור הביתה כלוזר. אם ההחלטה התקבלה ממנטליות אחרת, שללא תלות בתוצאה, אני מבטיח לעצמי, אני מתחייב לחזור הביתה, ושהאישה שלי ושהילדים שלי לא יראו בלוזר, לא יראו אמא נפולה. קיבלתי החלטה נכונה ברמה המנטלית. זאת אומרת שאני יודע פחות ממך, אם ההחלטה נכונה כרגע, פיננסית, זה נראה לי אני משאיר לך. אבל אני כן רוצה לומר שאחד הדברים שאנחנו רוצים לפתח בתוכנו, זה את היכולת לבחור ולאמן את עצמנו, שללא תלות בתוצאות של ההחלטות שלי, אני רוצה להבטיח לעצמי ולהחליט, שאני לא אתן לתוצאה להשפיע על המשך היום שלי. וזה החלק הכי קשה. זה החלק באמת, השאלה הבאה שלי היא די שאלה רטורית, אבל היא באמת באה כדי לתת תשובה. כן. האם זו תכונה מולדת להגיע למיינדסט הזה, או שזה משהו שאפשר להתאמן עליו? האם זה משהו שאפשר לעבוד עליו? להגיע אני באמת קורא לזה, זה אני הגבוה שלי, שבאמת יש לו ערך עצמי כל כך גבוה, שגם כשהוא מפסיד, גם כשהוא לא הולך לו, גם כשהעסקה פחות טובה, או הלך לי פחות במגרש, או אני מנהל וקיבלתי החלטה שהיא לא נכונה לעסק, האם אני יכול להתאמן על הדבר הזה שאתה מדבר עליו? שאלה אדירה, כי כשאתה אומר ערך עצמי ללא תלות בתוצאה, ולא לתת לתוצאות להגדיר אותך, אז פתאום עולים כל מיני קולות, ומי ששומע אותנו הוא בוודאי אדם שרוצה הישגים, אדם שרוצה להיות all in במטרות, ביעדים שלו, ויש איזושהי נטייה להגיד, להיות בעל ערך ללא תלות בתוצאה, זה כאילו לשחרר רגל מהגז, שנייה, הפוך לגמרי. בוא נבין אבולוציה של אדם הישגי. אתה נולד, כילד אתה אלוף ללא תנאים, נכון? יש לך ילדים, ברוך השם, כשהם גדלים, אנחנו אוהבים אותם ללא תנאים, הם לא חווים שום תחושת חוסר, כי הם בוכים, מקבלים אוכל, הם לומדים ללכת, כשהם נופלים, אנחנו לא צועקים עליהם, אומרים להם, מתוק, מתוקה שלי, תקומי, הכל בסדר, זאת אומרת, ילד נולד אלוף, ילדה נולדת אלופה, בעלת ערך ללא תנאים, ואז תחושת הערך העצמי שלך, שהיא as is כמו שאתה, תחושת האליפות שאני חווה כילד, מתחילה להיות מופרת, כמה שנים קדימה, כשילד בא, נכנס לכיתה, מתחיל לחוות כל מיני חוויות חברתיות, כמו להרים אצבע בכיתה, לטעות,
ופתאום מקבל פרצופים מהחברים, כשאמא ואבא פתאום צועקים, כשפתאום הילד הולך לחוג ולא מתקבל, כשפתאום הוא מנסה להעיז והוא נכשל, כשהוא מקבל צעקה מההורים, מהמורים, כשילד חוזר הביתה פתאום, ואתה רואה שהייתה לו חוויה חברתית לו משהו, ואז אותו ילד שקיבל אהבה ללא תנאים, בגיל שנה כשהוא נפל את כמות הנפילות הגדולה ביותר שלו, נכון? כילד אנחנו מבינים שהיזם הצעיר בן שנה נופל את כמות הנפילות הכי גדולה, והוא לעולם לא יחווה קשר בין נפילה לאובדן ערך. אבל כמה שנים קדימה בבית ספר הוא ירים את בכיתה, בקבוצה הוא יפסיד, ינצח, יקבל איזושהי חוויית לחץ, בעבודה ישפטו אותו על ההישגים שלו, פתאום כבני אדם אנחנו נתחיל לקשר בין תוצאות לערך עצמי. או בוא נגיד ככה, בין הישגיות להערכה עצמית. ואז מה? אתה נולד אלוף ונהיה מאולף עבד לתוצאה. ואז אתה נהיה מנצח מלך מפסיד אפס. אתה נהיה אדם שרכבת הערים הנפשית שלו מסתכמת בדבר אחד, וזה התוצאה שלך. זאת אומרת, אתה נולד אלוף, נהיה מאולף לתוצאות. ואז מה שקורה, זה עובד לך מעולה כשאתה מצליח, כשאתה מביא את העסקאות, כשאתה מביא כסף, כשאתה מביא תוצאות, כשאתה מביא גביעים, הישגים, הכל טוב. אבל האדם ההישגי, הוא אדם שהחיים שלו הם חיים של סטייק. למה? כי אותו דרייב שמניע אותו להישגים, הנשמה שלו מתמלאת כשהוא משיג אותם, כשהוא לא מביא תוצאות הוא בדאון, הירו זירו. הירו זירו, וואו, זה משפט מעולה. וההירו זירו הזה, הוא הדפוס הכללי, אולי הדפוס המוכר מאוד בתרבות המערבית, שמלמדת אותך שכדי להצליח צריך לדחוף, כל סרטוני המוטיבציה מדברים על push yourself to the limits, אתה לא יכול לדחוף יותר, אבל האדם ההישגי מגלה שבשלב מסוים אין לו אנרגיה להביא עוד ועוד מעצמו, וזה מה שאנחנו מגלים. אנחנו מגלים הישגיים, אנשים מאוד מאוד טובים, בעיקר עכשיו, אנחנו שנתיים פלוס מינוס מקליטים את הפרק הזה מה7 באוקטובר, אנשים הישגיים כבר אין להם אנרגיה. האנשים הכי הישגיים היום, כבר אין להם דלק, הם רצים על מצבע ריק. הם מגיעים אליי, ולחברה שלנו, כשהם אומרים בשקט, תשמע איתן, אין לי מאיפה להביא עוד אנרגיה, וכל העולם מצפה שאני אהיה בטופ שלי. ואנחנו כולנו אנרגיה, כאילו אנחנו... וכולנו אנרגיה, ואנשים כמוני וכמוך הישגיים, ואתה מדביק אליך אנשים הישגיים, הם מתביישים לומר, שאין לי מאיפה להביא יותר. אפשר רגע ללכת לעוד משהו פנימה? חופשי. תחשוב רגע על החיילים המדהימים שלנו, המילואימניקים המדהימים שלנו, שכשאנחנו ב7 באוקטובר קרסנו כמדינה, הם פרצו קדימה, ופשוט הגנו לנו על החיים. הם גיבורים של החיים. ועכשיו הגיבורים האלה צריכים לחזור הביתה, ולהתאקלם בשגרה שלהם, והם לא מבינים למה הדברים לא מסתדרים להם, כי אין להם אנרגיה להביא לחיים, אבל אין להם גם את הזכות לומר קשה לי. כי גיבור לא אומר שקשה לו, אלוף לא אומר שקשה לו, ווינר לא אומר קשה לי. ואנחנו כאן כדי להגיד להם, הדרך היחידה שלך לקפוץ קדימה, זה להסכים קצת להוריד או לשדרג את תפיסת הזהות של האלוף שאתה. ואם עד היום האלופים שהורגלנו לראות אותם, זה בתור אלה שאי אפשר להגיד להם, הם לא עוצרים. והאלופים האלה שהם הווינרים שרצים קדימה, אני אומר לך שגדל דור חדש היום, שאם הוא לא יקבל את המילוי הפנימי, אין לו סיכוי להגיע. זאת אומרת, אני בא ולומר, אפרופו קבלת החלטות, הדור של האריות מתחיל להיגמר. אלה שדוחפים, שלא מתפנקים, שכביכול אומרים, לא, תדחוף וזה, יום אחד יהיה לך זמן לנוח. דור האריות קצת הולך ונעלם, ובמקומו אנחנו רואים, הארד וורקרים, האסלים האלה, הם כבר הולכים ונגמרים, כי גדל דור של, בוא נקרא לו יוניקורנים. יוניקורן הוא גם הישגי, אבל הוא חייב לבטא ולאבד את הרגשות שהוא חווה, הוא חייב לאבד את מה שקורה לו. ואנחנו רואים את זה אצל ספורטאים, אנחנו מלווים אלפי ספורטאים, ואתה רואה דבר מדהים, ספורטאים יותר רגישים, יותר עובדים קשה, אם אתה לא תדע לסנכרן את מה שעובר עליהם בפנים, עם ההישגיות שלהם אתה לא תמצא, ואתה אחד כזה, בגלל זה התחברנו. נכון. אתה ספורטאי ההארד וורקר, שחייב גם לאבד את הרגשות שלו, וזה הדור שגדל. אז לא יודע איך הגענו לזה, אבל מה שאני בא לומר זה שהרמה הבאה היום, של הווינר כמו שאני רואה אותה, זה אדם שהוא עדיין הישגי,
אבל הוא מצליח לייצר איזשהו מרחב ביטחון מול התוצאות שלו. הוא כבר לא העבד של התוצאה, וזה מה שאנחנו רואים. אני חושב שאתה יודע, אני פה יושב עם צמרמורות, כי מבחינתי, אתה יודע, אני אמנם מארח אותך, אבל אני מרגיש לגמרי באימון לכל דבר, כי בסופו של דבר, תראה, אחד הדברים שנורא התחברתי אליהם, נתת את זה כדוגמה יפה, וזה באמת עניין הילדים. כשאנחנו היום רואים ילדים, ואני היום חווה את זה, יש לי ילד אוטוטו בן 3 חודשים, ושתי בנות כבר בנות 7 ו4.5, ולראות אותם נופלים, ולראות אותם נכשלים, ואותי מהצד אומר להם, הכל בסדר, אתם טובות, אתם אלופות, אתם יודעים, תתקדמו, תמשיכו, והם, איך אתה אומר, ללא תנאים, אז יש פה משהו שאם כולנו נהיה הילדים האלה, בווייב שלנו, בתחושה שלנו, בצורה שבה אנחנו פועלים, נפלנו, קמנו, אנחנו לא מתייחסים, העולם למעשה מקלקל אותנו בדרך, עם החוות דעת, עם כל מה שאנחנו חווים, הרי תמיד, אתה יודע, אחד הפחדים שלנו כהורים, זה באמת לשלוח את הילדים לבתי ספר, כי אז אין לך את השליטה, על מה החוות דעת שהם מקבלים, ואם הם נכשלים בכיתה, אז פתאום הם משווים את עצמם לאנשים אחרים, ואין להם את המגננה הזאת שנקראת החממה הביתית, שאומרת לך, הכל בסדר, אתה טוב כמו שאתה. ואני חושב שהרמה הגבוהה הזאת של להבין ולפתח ערך עצמי של אתה טוב כמו שאתה, כל עוד אתה יודע שבאמת נתת את הכל מעצמך, גם אם נכשלת זה מספיק טוב, אני חושב שזה הרמה שאנחנו צריכים להגיע אליה, ואנחנו במהלך הדרך באמת מתקלקלים, ואנחנו מאוד מאוד מושפעים מהסביבה, וזה פותח לי פה איזושהי דלת באמת לכל העניין הזה של סביבה בריאה, וסביבה שעוזרת לך לצמוח, וסביבה שנותנת לך מעטפת, ובאמת גורמת לך להרגיש ככה, תראה, אין לנו שליטה תמיד על הסביבה שלנו, אין מה לעשות, אנחנו גם במקומות העבודה שלנו, וגם בבתי ספר, וגם בקבוצות כדורגל שאנחנו הולכים אליהם, וגם לפעמים בעסקאות שאנחנו נכנסים אליהם, לא תמיד אנחנו נשלוט על הסביבה. מה שכן יש לנו שליטה זה על עצמנו, ועל התחושות שלנו. תשמע, אתה נוגע פה בנקודה אולי רק מרימה להנחתה, כי אני חושב שחשוב לשים פה נקודה משמעותית ועיקרון לכולם. אתה מרוויח את הזכות שלך להיות בעל ערך עצמי ללא תלות בתוצאה, רק אחרי שנתת 100% למען התוצאה. זאת אומרת, אני חוזר על זה. זה לא אתה בעל ערך ללא תנאים, רילקס, תישען, אל תיזום, אל תפרסם, אל תתאמן, הכל טוב, להפך. אתה יכול להרוויח את הזכות להגיד, הנני בעל ערך מעצם היותי, כי עשיתי את 100% השתדלות לעבר התוצאה. זאת אומרת, שהריקוד שאנחנו רוצים לחיות, והתנועה הנפשית שאנחנו רוצים לחיות אותה, היא תנועה שאני מגדיר אותה בתור לתת 100% למען התוצאה, אבל לא לתת לתוצאה להיות 100% ממי שאתה. סטפ 1, אני לא בונה על ניסים. יש עסקאות שאני רוצה לעשות, יש כסף שחשוב לי להביא, יש ערך שאני רוצה להביא לעולם, יש לי מטרות, יעדים, אני 100% למען התוצאה. לא עשית את זה, לא התחלת את המשחק. זאת אומרת, כדי לתת גול, כן? כדי לנצח, כדי להיות ווינר, אתה צריך ליזום, ולא לקוות שגלו אותך, לא לקוות שגלו את המוצר שלך, לא לקוות שיכירו אותך, לא לקוות שיום אחד יראו מי אתה. כדי להביא תוצאות, אתה צריך לזוז, להיות all in, להיות מחובר לעשייה שלך, ולא להניח שדברים יקרו. עכשיו, אם עשית את 100% השתדלות שלך, זה בדיוק השלב, אתה צריך להיות בהכנעה וביטול, ללכת אחרי שפרסמת, אחרי שעשית עסקה, אחרי שישבת, אחרי שפרסמת כל אחד כמובן בעשייה שלך, להישען לאחור, וזה דורש מאיתנו להיות בהכנעה, להגיד, הנני כרגע, בשלב הזה, עשיתי 100% השתדלות לעבר התוצאה, אני בוחר באופן יזום עכשיו, להמשיך עם היום שלי, ובכל פעם שתעלה לי מחשבה, טריגר, רצון, לשלוט בתוצאה, אני בוחר כרגע לשחרר אחיזה במתי תבוא התוצאה. אני בוחר רגע לשחרר את הסטופר הפנימי שיש לי במתי זה יקרה. כי אני יודע שמעצם זה שעשיתי את 100% ההשתדלות שלי, עכשיו זה כבר בידיים של הבורא, של היקום, של החיים, כל אחד בכוח הגדול שלו. עליי 100% ההשתדלות. על הבורא אני משאיר את התוצאות. וכשאתה משחרר אחיזה, אתה מפנה אנרגיה לעשות עוד דברים. אבל איפה נשרף את האנרגיה להרבה יזמים, אנשי עסקים, כשהם שולחים הצעת מחיר, וכל היום עסוקים חזרו אליי, לא חזרו אליי. קרה, לא קרה. ואני אגיד משהו, כשאתה מפרסם את עצמך, כשאתה עושה שיתוף פעולה,
כשאתה מציע הצעת מחיר, כשאתה נותן איזשהו הצעה לעסקה, כשאתה נותן איזשהו פיץ' של מחירה, ואתה בתוך תוכך לא באמת שחררת אותה, הצד השני ירגיש שאתה נזקק. הצד השני ישמע את המילים הכי טובות שהוא שמע על העסקה. אבל האנרגיה, משהו באנרגיה. בונה, משהו שם לא מחובר לי. למה לא מחובר לי? כי הצד השני לא שחרר. ואני חושב שאם יש משהו שאנחנו רוצים לעלות רמה אליו היום, זה שאנחנו מוכרים את רמת ההתקשרות שלנו למה שאנחנו עושים. אם בעטת על השער, אם ירית החץ יצא הוא כבר לא בשליטתך, שחרר. ואנשים יקנו יותר את השחרור שלך. וזה קריטי שנבין את זה, כי אנחנו באמת, באמת מתחברים באנרגיה. אנשים אליך מתחברים באנרגיה, דיברנו על זה ברכב קודם. אנשים סומכים עליך. נכון, אנשים לא קונים את הנכסים, שתבין, אני אמרתי לך את זה גם ברכב. הם קונים את הנכס שנקרא אתה. בדיוק, הם קונים אותי, לפני שהם קונים את הנכס. אחרי זה הם אומרים, אוקיי, עכשיו דבר איתי על הנכס. אבל once הם הבינו שאני, אתה יודע, דיברנו על זה שאני, כשאני לוקח עסקאות ואני בוחר אותן, אני קיבלתי את ההחלטה קודם כל שאני מאמין בהן, בחנתי, ראיתי, עם הכלים הייחודיים שלי. לאחר מכן אני בא באמת לאותם רוכשים ומארגן את אותם קבוצות. אותם חבר'ה למעשה מקבלים את התוצר שלי, של רמת האמונה שלי, ובגלל זה גם אני החלטתי מעבר להכל, שאני יודע הכי טוב למכור את מה שאני באמת מאמין בו, כי אז זה עובר למשקיע, כי אז זה עובר לאותו לקוח, לאותו בן אדם שאתה רוצה לצרף אליך. הוא אומר, אתה יודע, אני ככה הייתי מורה, אבל אז ראיתי אותך, והבנתי שהעסקה הזאת היא באמת שווה בחינה. כי שידרת את זה. אגב, אנחנו מדברים אמנם על עולם הנדל"ן, אבל תיקח את זה לעולם הדייטים, תיקח את זה למקומות האלה, ואתה תבין שבסופו של דבר, כל העניין הזה של ערך עצמי, הוא משהו שמשודר כלפי חוץ, הוא משהו שאתה בתור בן אדם חייב לדעת באמת להאמין בו. עכשיו אני אגיד לך יותר מזה, עכשיו אנחנו מדברים, אמרנו שאנחנו נדבר באמת על עניין של קבלת החלטות, ואני רוצה לקחת רגע את השיחה למקום הזה, ולשאול אותך, מה קורה לאנשים ברגע לפני קבלת החלטה גדולה? מה בעצם, אתה יודע, מה ההבדל, סתם דוגמה, אנחנו מדברים על ערך עצמי, בין בן אדם שיש לו ערך עצמי גבוה, והוא לא מונע מהתוצאה הסופית, לבין בן אדם שהתוצאה הסופית יושבת לו עמוק בראש, אוקיי? והוא צריך לקבל החלטה גדולה. מה ההבדלים בקבלת החלטות? אני חושב שאחד ההבדלים הראשונים שאתה תראה זה מהירות ביצוע. מהירות ביצוע אומר שברגע קבלת ההחלטה, אם אתה צריך לחשוב, הביצוע ככל הנראה ירוד. תחשוב על ספורטאי שצריך לקבל החלטה, לזרוק לסל, לבעוט לשער. אם אתה חושב ברגע הביצוע, אתה נמצא במצב שאנחנו מגדירים אותו, פרפורמנס ירוד, או פיק ברכיים, או כל אחד מהמילים שאנחנו מכירים. זאת אומרת, שאם רגע נעשה הגבלות מהספורט לביזנס, או לפחות סדרת המחקרים הכי טובה שמדברת על מה מונע מספורטאי או אדם להיות בשיאו, ואנחנו מכירים את המושג שנקרא מחנק. מחנק זה הצ'וקינג, הרגע הזה שאתה מגיע לרגע האמת וקופה, זה כי נכנסת לך ברגע האמת, או אתה מאופיין בחשיבת יתר ברגע האמת. עכשיו, אדם שמקבל החלטות מנקודת מבט שהערך שלו לא תלוי בתוצאה, הוא בתוך הביצוע. הוא כבר חי שם, הוא בזון. זאת אומרת שההבדל בין, נקרא לזה כרגע, מקבלי החלטות ברגע האמת ברמה הגבוהה ביותר לאלה שלא, זה שברגע האמת, נקרא להם המבצעים הטובים ביותר, לא נמצאים בחשיבת יתר. הם נמצאים במצב של איזשהו זון שהם, לא רק שהם לא חושבים, זה הרגע הזה שטניסאי מרגיש שהוא לא חובט בכדור, הוא הכדור. זה מצב שבו הספורטאי שרוצה לזרוק לסל, הסל נהיה גדול, והוא מרגיש שהוא הרגע הזה. זה אותו רגע שהיזם נמצא בעסקה, והוא לא חושב על... הוא האנרגיה שבחדר. הוא העסקה. והוא העסקה. וברגע שאתה העסקה, אתה קיבלת כבר על החלטות לפני, וכל מה שנשאר זה להביא את המימד הפיזי לחדר. לעומת האדם שנמצא במחנק, האדם שחושב, האדם שעסוק עדיין בתוצאה, הוא כרגע נמצא עדיין ביסוס, חשיבת יתר נמצאת שם, זאת אומרת שהוא עדיין לא סגר עם עצמו את העסקה שלו, את העסקה הפנימית שלו. לכן, כשאנחנו רואים החלטה ברגע האמת, היא תוצר לוואי של משהו רוחני הרבה יותר קודם שקרה.
וזה בדיוק חלק אגב, אם אנחנו מדברים על עולם העסקים, או בכלל גם על הספורט, זה לא אומר שזה שקיבלת החלטה בריאל, אני קונה, זה לא אומר שאתה עדיין בפלואודינג, זה פשוט אומר שיש בך משהו ממקום אמיתי, אלא כאילו מי ששומע את זה, שלא יחשוב שעכשיו אם תוצאה לו עסקה, או הוא יצטרך לקבל איזושהי החלטה, והוא יקבל אותה סתם מהר, כי זה מה שנשמע לו, אז זה ממש לא. העניין הוא לקבל באמת החלטה ממקום עמוק ואמיתי ושלם. כששחקן בועט לשער כדי לבעוט, אגב, זה אותו פחד, זה אותה קבלת החלטות מקולקלת. כששחקן בועט לשער, כי הוא יודע שזה מה שצריך לעשות, כי הוא מרגיש, יותר נכון, הוא מרגיש שזה מה שצריך לעשות, אז זה באמת בעיניי הדבר הזה שאתה מדבר עליו. אבל בוא ניקח משהו כאילו אולי קצת אחורה, כי אני מרגיש שצריך להיות פה יותר אחראי בנקודה הזאת, כי קבלת החלטה טובה היא תוצר לוואי של ניסיון ארוך טווח. אוקיי? זאת אומרת שאנחנו כמובן מדברים בטח בקונטקסט של ביזנס וקבלת החלטות ובעסקאות, ויש לך עשרות עסקאות אם לא מאות, היכולת שלך לקבל החלטה הרבה יותר טובה ממישהו שעדיין לא קנה את הנכס הראשון שלו. שעשה. אוקיי, שעשה. ולכן, אם עכשיו תשאל אותי לקבל החלטה ב5 או 7 דקות על ספורטאי שישבתי איתו, יהיה לי קל נורא, כי עברתי חוויית אימון מנטלי עם אלפי ספורטאים. אוקיי? לצד זה אני בא ואומר, זאת אומרת שככל ששעות האימון שלנו גדולות, קבלת ההחלטה תהיה הרבה יותר בפלואו, הרבה יותר ברורה ובהירה, כי הגוף שלי חווה יותר ניסיונות. זאת אומרת, שאם אנחנו הולכים רגע בעולם העסקים, אתה צריך לצבור יותר מיילסטון בתחום שלך, כדי להיות יותר טוב ברגע האמת. אגב, המחקרים בעולם האימון המנטלי מראים דבר מאוד מאוד ברור, אם תתאמן יותר בסביבת הלחץ שצפויה לך, ברגע האמת אתה תהיה יותר טוב. המשמעות, אם יהיה לך יותר זמן, איכות של מחקר עסקאות, להכיר את השוק, להכיר את המקום, להיות עם האנשים, לעשות כמובן יותר עסקאות, העסקאות הבאות יהיו הרבה יותר בהירות, קבלת ההחלטות שלך תהיה הרבה יותר טובה, לעומת מי שהוא רק באימונים הראשונים שלו בעסקים. אני לגמרי מסכים איתך, כי זה אגב בדיוק דובר עם יונתן ורפי בפודקאסט, דיברתי איתם על עולם ההשקעות, ואחד הדברים שיכולת להבין מהם, זה שבאמת הקבלת ההחלטות הראשונה שלהם בעולם ההשקעות, הייתה לא טובה, שאלתי אותם מה הטעויות שעשיתם, אז שניהם דיברו באמת על העניין הזה של, העסקה הראשונה שעשיתי הייתה על הפנים, כאילו נכנסתי, הלכתי, חבר אמר לי מניה טובה, קניתי, נכנסתי לזה עסקת הייתה לא טובה, אבל מה כן אחד הדברים שהסכמנו לגביהם? עניין העשייה, הם עשו, אז נכון, הם טעו, הם נכשלו, הם נפלו, הם אותו ילד שהתחיל ללכת, נפל, אבל קם, אמר, אוקיי, הכל בסדר, אני ממשיך ללכת. זה לא גרם להם, איך אומרים, אתה יודע, הרבה פעמים אנשים נכשלים, הרבה פעמים אנשים בעולם ההשקעות, נכנסו לשוק ההון, נחוו בדיוק, נפל לבורסה. אנשים נכנסו לעסקת נדל"ן, הנדל"ן נתקע באותו רגע, אנשים שנכנסו רגע לפני המלחמה, או לפני עליית הריבית, עכשיו מה הם אומרים לעצמם? די, אני סיימתי עם עולם הנדל"ן, נכשלתי, נכוויתי, אני סיימתי עם שוק ההון, הנה השוק, הכל בלוף, הכל זה, מושכים את הכסף, ולעולם יותר לא נוגעים, ואז זאת פגיעה כפולה, כי הם גם מצד אחד נכנסו בצורה, נקרא לזה, עשו את הצעד הראשון, ונחוו, ומצד שני, הם עכשיו ימנעו מעצמם להתפתח, אני לא צריך להגיד לך את זה. ולמה כל זה קרה, אם אנחנו מחברים להתחלה, כי הערך העצמי שלהם מלכתחילה, התשתית שלו היה, אני זה התוצאות שלי. ואם אני יוזם ונופל, כשהערך העצמי שלי נתון לתוצאות שלי, ואף אחד לא לימד אותי בכלל לייצר מרחב ביטחון, לנתק את התלות שלי מהתוצאה, כשלא לימדו אותנו את זה, העסקה הראשונה שנופלת, היא אותה עסקה שאחריה אני אחליט להימנע לנצח מעסקאות, ואני אגיד גם הפוך, כשאני אביא עסקה טובה, ואני אנצח איתה, והיא תעלה, והערך של הדירה יעלה, והנכס יעלה, ייקח לי מלא זמן לעסקה הבאה, כי פחות מאותה עסקה שווה, אני לא אכנס. זאת אומרת, כשהערך העצמי שלך תלוי בתוצאות שלך, זה אתה מפסיד פעמיים. כשאתה לא מביא תוצאה, אתה אומר, די, הקטע הזה של, אני הבנתי, אם יוזמים, ומקבלים בראש מהחיים, אם אתה משקיע כסף ולא רואה תשואה על הנכס, אז בוא נשמור את הכסף אצלי. ואז אנשים הופכים להיות נמנעים של החיים, שורדים לנצח, ובהצלחות מה הם אומרים? רגע, אני הבאתי עסקה טובה, פחות מאותה עסקה שווה כישלון. אז הם נשארים הרבה זמן על התנור החם, והם גם לא ישקיעו לעסקה הבאה. זאת אומרת שאם אנחנו מדברים על קבלת החלטות, יש איזשהו משפט ככה מאוד מאוד מוכר, שאני כנראה לא אגיד אותו כמו שצריך, אבל אם מדברים על זה שהחלטות טובות, הם תוצר של
ניסיון רחב. נכון. ניסיון רחב זה תוצר לוואי של הרבה טעויות. הרבה טעויות זה תוצר לוואי של ניסיון ואומץ בידיעה שהתוצאה אינה בשליטתך. זאת אומרת שההתחלה הכי חשובה לקבלת החלטות מעולה זה להעיז בידיעה שהתוצאה אינה בשליטתך. לשחרר קצת את הסרט שאנחנו גם שולטים בתוצאות. וזה נראה לי איזושהי רמת צניעות תודעתית שיזם ברמה הכי גבוהה צריך להכיל. אתה מחבר אותי, הבאת אותי לנקודה מושלמת. איך עושים את הצעדים הקטנים האלה? כאילו, הצעדים הקטנים האלה בעיניי הם מה שמובילים, ונורא התחברתי למסר הזה, כאילו, על זה אני רוצה לדבר, כי אני חושב שזה מוביל באמת אנשים, אתה יודע, אנשים לפעמים אומרים, טוב, יאללה, החלטות, ישר החלטות גדולות. לא, רגע, יש צעדים קטנים שצריך לעשות בדרך. אתה יודע, אבא שלי הוא אחד האנשים שהכי השפיעו עליי בחיים. הוא ליווה אותי מגיל 0 לאימונים, לא היה לו רישיון, אין לו רישיון עד היום. ליווה אותי במוניות יחד איתי לאימונים וחזרה, בימים טובים, בימים קשים, כשהיה אפשר להביא כסף, כשהיה יותר קשה, דאג לי מאפס, אני חייב לו הכל. כמובן לאבא שלי ואמא שלי. אני לא אשכח שאבא שלי תמיד אמר לי, כל פעם בדרכים אחרות. תלמד לעבוד עם שקל, כמו שאתה יודע לעבוד עם 1,000 שקל, או עם 1,000,000 שקל. תלמד לעשות את האימון הזה, כאילו זה האימון הכי חשוב שלך. כשאתה נכנס לחדר כושר, אתה לא בחדר כושר, כשאתה נכנס לאימון, אתה לא באימון. אתה ברגע הכי מהותי עבורך כרגע. תלמד להיות הכי טוב שלך בכל מה שאתה עושה. אני חושב שהוא כל הזמן החדיר בי את הנקודה הזאת של תתייחס לרגעים הכי קטנים והכי פשוטים, כאילו זה הרגעים הכי גדולים. כדי שכשתגיע לרגעים הגדולים, אתה תרגיש שהם עוד אחד מהרגעים הכי פשוטים. לימים לקחתי את העיקרון הזה של אבא שלי והפכתי אותו ממש לאחד הכלים בתוכנית להכשרת מאמנים מנטליים, שזה אומר שאם תתייחס לאימונים שלך כמו המשחקים הכי גדולים שלך, כשתגיע למשחקים הכי גדולים שלך, הם ירגישו כמו עוד אחד מהאימונים. אז כשתתייחס לפעולות הקטנות שלך, כמו הדברים הכי גדולים שלך, כשיגיעו הדברים הגדולים, קודם כל לא תהיה מופתע, לא תגיד וואו, השגתי, תגיד, השגתי, אבל אני מבין למה השגתי. כי זה האוסף מצטבר של 4,000 פעולות. ובגלל שאנחנו בעולם מהיר, שהכל באינסטגרם, והכל מתוקתק, והכל יפה, וכל יזם נראה $1,000,000, וכולם שם, אז כאילו, אין כבר כבוד לפעולות הקטנות, ואתה רק מחכה לקבל את התוצאה. ולכן אני חושב שהיחס, או אנחנו רוצים כמו להכניס מטען רגשי, מאוד מאוד חזק של רספקט לפעולות הקטנות. להרגל בוקר שלך, לשתייה שלך, לכרית שלך, איך הכרית שלך? מה העניינים? תגיד, איך שעות השינה שלך? תגיד, ב-2-3, אתה בדרופ של אנרגיה, או שאתה יכול כבר לרוץ ולהמשיך כאילו לתקתק עוד עבודה? איך היחס למשפחה, לחיים? מה קורה שם? תגיד, איך ה-well-being שלך? מה עם מדד הסטרס? תגיד, הערכים שלך, מה איתם? אתה חי את הערכים שלך ביומן, או שאתה קצת כאילו רק מדבר על דברים שאתה רוצה וזה לא נמצא שם? והיכולת להסתכל לימים שלנו בתור איזה מאסטרפיס שאנחנו בונים, היא הדבר המהותי. ואם אני ככה מחבר את כל זה, בעצם מה אני בא ואומר? לפני שאתה דואג לתוצאות שלך, תדאג לבן אדם שאתה. כי אם הבן אדם שאתה לא מספיק חזק להחזיק את החיים, אז אל תצפה תוצאות יגיעו, או אל תצפה שתוכל להחזיק את הסטרס של החיים לאורך זמן. כי שמנו לב שהווינרים הכי גדולים שהם מחזיקים לאורך זמן, אתה יודע, לא טניסאי שעשה איזה הישג, אנחנו רואים מה, כן, אנחנו מקליטים איזה דקה אחרי ווימבלדון. נכון. אתה רוצה להיות הג'וקוביץ' הזה, נכון? אתה רוצה להיות רוג'ר פדרר, אתה רוצה להיות הווינר שמחזיק ומתקתק תארים לאורך זמן, אתה רואה שהם הצליחו לשמור על האדם שהם במקביל לחתירה להישגים. וזה נראה לי אחד הערכים הכי משמעותיים שהפרק הזה מדבר עליו. אני לגמרי מסכים איתך. אני חושב שכל אחד מאיתנו היה רוצה להיות הנובק ג'וקוביץ' או הרוג'ר פדרר של חייו, וגם הם נכשלים וגם הם מפסידים וגם הם נפצעים, אבל הם יודעים לקום כל פעם מחדש ולהפתיע אותנו ולשבור שיאים אחרים, כי יש בהם משהו שבאמת מונע מבפנים. אחד הדברים שאני חושב שבקבלת החלטות ושמנהלים הרבה מאוד אנשים שאני חווה גם ממשקיעים, זה עניין הפחד, אוקיי? אם יש משהו שהייתי רוצה שבאמת תיתן אותו פה כערך למשקיעים, זה באמת, מה היום
מניע אנשים, מה גורם להם היום באמת לפחד? אוקיי? מה באמת, אתה יודע, העניין הזה של פחד, כי זה לא משהו שהוא בר שליטה, תמיד, אתה יודע, גם הספורטאים הכי גדולים, גם האנשי העסקים הכי גדולים, לפני עסקאות גדולות, לפני משחקים גדולים, יש בהם את המין הפחד הזה, אוקיי? איך אנחנו עוזרים לנהל את הפחד הזה? איך אנחנו למעשה מתנהלים בפחד כזה? אנחנו היום רוצים לקנות דירה, סתם דוגמה, זוג צעיר שבא לקנות ממני דירה, יש להם את הכסף, יש להם את הידע, יש להם את הרצון, והם מבינים באמת שאם הם יקנו את הדירה הזאת, הם ידאגו לעתיד הכלכלי שלהם, ויהיה להם איזשהו עוגן, ועדיין משהו בהם מפחד. איך הם מנהלים אותו? איך הם מתמודדים עם הדבר הזה? אני חושב שאם נהיה הכי ממוקדים, כי זו שאלה שיכולה לפתוח עולם, כשמישהו אומר לי, אני מפחד להעיז, אני מפחד לזרוק לסל, מפחד לבעוט לשער, מפחד לפרסם, מפחד לעשות את העסקה, כמו שאתה אומר, אני יודע שזה נכון, אני יודע שזה הדבר שאני צריך לעשות, אני יודעת שאני צריכה לשים את הכסף בנכס הזה. אז כשאני מבין שבעצם החסם האחרון הוא רק הפחד, עכשיו, זה פחד טבעי שקיים, למה? כי האדם הנוכחי שאני לא רגיל לתודעת האדם העתידי שאני רוצה להיות. אוקיי? זאת אומרת, לא מעט מחקרים נעשו על תחום מרתק שנקרא Future Self Psychology, כן? הפסיכולוגיה של האני העתידי, כשבעצם רצו לראות מה עובר לבני אדם בראש כשהם רוצים לקבל החלטות לעבר העתיד. וזה סופר מרתק, אבל אם אני ככה בשנייה אקח אותך לאחד המחקרים הכי מרתקים שנעשו בתחום, הכניסו אנשים למכונת FMRI, מכונת FMRI זאת מכונה שמדמה את תפקודי המוח, אתה שואל בן אדם שאלה, ונדלקים כל מיני אזורים שמספרים לא מעט על קבלת ההחלטות שלנו, והדבר היה מדהים, הכניסו אנשים למכונה, שאלו אותם 3 שאלות, אמרו להם תחשבו על מי שאתם היום, תחשבו על אדם זר מהרחוב, ותחשבו על עצמכם בעוד עשור. כשבני אדם התבקשו לחשוב על מי שהם היום, תפקודי המוח היו רבים, למה? כשאנחנו חושבים על מי שאנחנו היום, אנחנו מחוברים רגשית לאדם הזה. וזה די טבעי, נכון? אנחנו מכירים את עצמנו, את הרגלים שלנו, את הפחדים שלנו, את הסריטות שלנו. נורא טבעי לי להגיד, ברור, זה מי שאני היום, אתה מרגיש חיבור רגשי מטורף. כשאותם בני אדם נשאלו את השאלה השנייה, ואמרו להם, תחשבו על אדם זר מהרחוב, מן הסתם המוח היה עם פחות תפקוד. כי זה די טבעי, כשאתה חושב על אדם זר, אין לך חיבור רגשי לאותו אדם, המוח פחות מגיב. אבל פה הדבר המדהים היה, ופה אני אשאל אותך, כשבני אדם נתבקשו לחשוב על עצמם בעוד עשור, איך לדעתך המוח שלהם מגיב? כמו חיבור רגשי מטורף למי שהם היום, או כמו לאדם זר מהרחוב? וואו, כמו לאדם זר ברחוב. כמו לאדם זר ברחוב. כשבני אדם נתבקשו לחשוב על האני העתידי שלהם, על מי שהם רוצים להיות בעוד עשור, המוח שלהם פירש את האני העתידי הזה, בתור אדם זר מהרחוב. עכשיו תחשוב על זה. אם מי שאני רוצה להיות מרגיש לי זר, למה שאני אעבוד לעברו? אם הדירה שאני יודע שאני רוצה לקנות תעשה לי טוב, אבל האדם שקונה את הדירה הוא אדם שאני קצת לא מכיר, באופן טבעי קשה לי לשחרר את הכסף. באופן טבעי מפחיד אותי לעשות את הצעד. לכן, מי שככה שומע אותנו, כשאתם מרגישים פחד לעבר יעד, פחד לעבר עסקה, קודם כל אני רוצה שנבין שזה טבעי. למה? כי האני הנוכחי שלכם לא מחובר לאני העתידי שלכם, וזה טבעי. מי צריך לעשות את הצעד? אנחנו. אנחנו צריכים לקבל באהבת הפחד, ואנחנו צריכים לחבק אותו ולהגיד, בוא ניקח רגע, תן לי שם של מישהי או מישהו שעכשיו ככה יש לו את העסקה והוא רוצה, או שם בדוי. אלין. אלין יקרה. וזה משפט שאנחנו צריכים לנהל אותו בשיחה פנימית בינינו לבין עצמנו. אתה יודע, מין מנטרה כזאת שרגע תעזור לנו רגע להבין מה עובר אלינו. אלין יקרה. אני יודעת שאת מאוד רוצה את העסקה וברור לך, אבל באופן טבעי, כשאת חובה עכשיו את הפחד הזה לשחרר את הכסף, חשוב שתביני שזה בדיוק מה שאני הנוכחי שלך מסוגלת ויודעת להרגיש. אבל את כאן כדי לקפוץ רמה, ולכן את לא עכשיו נפטרת מהפחד, את מחבקת אותו, את נותנת לו מקום, אבל זה שאת מרגישה פחד, לא אומר שאת לא יכולה לקבל את ההחלטה הנכונה לעבר העתיד שלך. זאת אומרת, אנחנו רוצים רגע לא להתעלם מהפחד, אלא להגיד, אני מסוגל לחוות רגשות שליליים, ובו זמנית לקבל החלטות חיוביות קדימה. למה? כי אפרופו, כל המחקרים, יש ספר שנמליץ פה, הוא נקרא Be Your Future Self Now, תהיה אני העתידי שלך היום.
ספר משגע, כאילו אחד הטובים באמת שקראתי, שמדבר שוב פעם על מערכת היחסים בין אני הנוכחי לאני העתידי, והוא אומר שבאמת אחד המשפטים שאנחנו לא מונעים מהעבר שלנו, אלא מהעתיד שאנחנו הכי מחויבים אליו. זאת אומרת שווינר אמיתי לא אומר, כשאני אפתור את כל בעיות העבר שלי, אני אקפוץ קדימה. ווינר אמיתי אומר, מי שאני נמצא היום בהווה, זה תוצר לוואי למחויבות שלי לאני העתידי. זאת אומרת, אני בוחרת לשים את הכסף עכשיו בעסקה, כל עוד הבנתי היא נכונה, ואבי אמר לי שהיא זה, ואנחנו שם, כי אני מבינה שיש לי מחויבות למישהי עתידית, שאני רוצה להיות שם. זה לא ירגיש הכי נוח, זה לא אמור להרגיש הכי נוח. לבעוט לשער לא נוח, לפרסם את העסק שלך לא נוח, לקום בבוקר לאימונים לא נוח, אבל אני מסוגל לחיות עם הדיכוטומיה הזאת, כשאני קם ומרגיש שמשהו בי לא נוח, אבל פעם ראשונה, אני לא מחכה שיעבור לי כדי לזוז, אוקיי? תחשוב על עולם הטיפול, שהוא עושה דברים מדהימים, אבל יש לי לא מעט גם, לא אגיד ביקורות, אבל יש שיחה די מעניינת שם, שהעולם אומר, לא הרבה פעמים, כשאני אטפל בעצמי, רק אז אני אצא קדימה. אני אומר, אתה לא יוצא קדימה, איך תטפל בעצמך? וזה חלק מהסיפור. זה אחד לגבי פחד. דבר אחרון, אם כבר פחד, אל תפחדו מכישלון. תפחדו מהחמצה. זה כבר, כאילו, אני אומר, בוא נשדרג את הפחד. פחד מהחמצה, כאילו, זה הפחד, כאילו, ששווה. אני מסכים איתך, אני חושב שאחד הדברים שאני שמעתי, ואני מאוד מאוד מתחבר אליהם, זה באמת, אתה צריך לפחד מלא לעשות, מאשר לעשות, נקרא לזה, כאילו, הפחד שלך צריך להיות מאי עשייה. מדהים. כי אנשים שלא עושים, זה הפחד האמיתי. אנשים שעושים ונכשלים, הם מתקדמים, כמו שדיברנו, אגב, רוב הפודקאסט פה, וזה מה שדובר, וזה מה שגם צריך לגזור מפה, מי ששומע, וזה החלק בפאזל שאני חושב, עניין העשייה פה הוא מאוד מאוד חשוב, ואי עשייה, כי היא מונעת מפחד, אגב, יש את המונח הזה מוף ומוס, שאתה דיברנו עליו אז באחד הליוויים שדיברת איתי, ועד היום מלווה אותי. מוף זה motivation out of fear, ומוס זה motivation out of success, וההבדל בין אנשים שיודעים לקבל החלטות, או שיודעים לעשות בצורה נכונה, זה אנשים שמונעים מעשייה, מהצלחה, ממוס, motivation out of success, ומי שמונע ממוף לרוב לא יעשה. האי עשייה היא עשייה בעצמה, אבל היא עשייה פסיבית, ואתה יודע, בעולם של היום שכולם מתקדמים קדימה, ושהכל כל הזמן רץ, העולם מהיר, עולם של הישגיות, עולם של, נקרא לזה שאנשים כל הזמן רוצים להשיג עוד ועוד ועוד, אנשים שעומדים במקום, הולכים אחורה. זה בעיניי מה שבאמת, אתה יודע, אני אומר הרבה פעמים למשקיעים, אחד הדברים שאתה דיברת עליהם פה מעניין הפחד, אני רוצה לחבר אותך רגע לסיפור האישי שלי, שסיפרתי לך אותו ככה בחצי, על רגל אחת, ואתה תבין כמה זה מדהים. כשאני נכנסתי לעולם הזה שנקרא ליווי קבוצות משקיעים בפרי-סיילים, מעולם לא התעסקתי בזה. הכל התחיל איך אומרים, רכישה של דירה באשקלון, שאמרתי לאשתי, בכסף שלא היה לנו. כאילו היה לנו מעט כסף, והיא שאלה אותי, אבל רגע אבי, איך אנחנו נשים את העסקה? היום אין לנו את הכסף, אבל בעתיד, אמרתי לה, תראי, בעתיד אנחנו נביא את הכסף הזה, כי אנחנו עובדים, כי אנחנו אנשי עשייה, כי אני מאמין באני העתידי שלנו. וכשהתחלתי לעשות את הפעולות, אמר לי, אתה יודע מה אבי? אני מאמינה בך, אני מאמינה בנו, ואגב, זה משהו שהוא מאוד חשוב לגבי זוגיות ומשפחה וסביבה, ותכף זה גם מחבר אותי לדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו. אז באמת היא דחפה אותי לזה, ואז התחילו פעולות קטנות של ארגון של חברים לאותה עסקה, ובאמת מאותו ארגון הצלחתי להשיג הנחות מאוד משמעותיות לאותם חברים, אז פתאום חסכתי לעצמי כבר כסף, והצלחתי להיכנס לעסקה, ואז מאותה עסקה נפתחה לי דלת דרך הקבלן, שפתאום התלהב ואמר לי, אבי, בוא, יש לי עוד עסקה, אמרתי לו, אני אבחן אותה, תגרום לי להאמין בה, אני אביא את החבר'ה שלי, גרם לי להאמין בה, לא תאמין, איך אומרים, לא היה לי כסף לעסקה ההיא, קניתי גם בעסקה הזאת, כי מה לעשות, רוב העסקאות שאני מביא, אני כבר מתלהב, מתגרד ברמה שאני רוצה לקנות בעצמי, מהכסף שהרווחתי בעסקה הזאת. עכשיו, מה אני מנסה להגיד? שכל העסק שלי, שהיום נקרא Friends and Family, קם בזכות החלטה אחת קטנה,
מהאמונה של האני העתידי שלי, של אני ואשתי העתידיים שלנו, ולא מחוסר אחריות של, יאללה, בוא נהיה, אתה יודע, היום הרבה פעמים מדברים על העניין הזה של ה-10-90, 15-85, אנשים קונים את העתיד, ולא יודעים איך הם משלימים את העסקות, אלא מאמונה אמיתית, האמנתי באני העתידי שלי בעוד 2-3, והידיעה שאני בעוד 2-3, אוי ואבוי לי אם אני אהיה אותו אבי. אחד הדברים שאני תמיד שואל את המשקיעים שלי זה, תגיד לי, אתה בעוד 3 שנים, 4 שנים מהיום, אתה תהיה אותו בן אדם, אתה תרוויח את אותו סכום כסף, אתה רואה את עצמך באותו מקום. התשובה הראשונה, אגב, של האנשים, אתה תראה, זה האינסטינקט שלהם, לא, מה פתאום? זה כאילו ממש אינסטינקט. ואז פתאום מתחילים לחשוב. ואז אתה אומר, רגע, ואז אתה רואה אותם פתאום את הפחדים, ככה מחלחלים למטה, והם אומרים, אתה יודע מה? אולי בעבודה לא יקדמו אותי, ואולי אני לא באמת אצליח, ואולי המצב בארץ לא יהיה כזה טוב. פתאום אתה רואה את התודעה יורדת, אבל האינסטינקט הראשוני, תשאל בן אדם, תשאלו את עצמכם עכשיו, אתם בעוד 3-4 שנים, רואים את עצמכם באותו מקום? אין שום סיכוי שעכשיו מישהו שומע את עצמו, אומר, לא, כאילו, הרצון הוא תמיד להתקדם ולהיות טוב יותר. ואני נותן את הדוגמה שלי כדוגמה לעסק שקם מאמונה עתידית, בלי לחשוב אפילו על הקמת עסק הזה. אוקיי? זה מבחינתי דוגמה חיה לבאמת איך אמונה, כמו שאתה דיברת, שזה מדהים שהבאת את זה, יוצרת באמת מציאות, וגם הבורא, היקום, האנרגיה, שאתה מצליח, הסיטואציות שאתם תמשכו אל עצמכם, מהאמונה האמיתית הזאת, תגרום לדברים לקרות. העשייה שלכם, הרי מה זה אנרגיה? אנרגיה זה עשייה, ואתם תעשו, ואז התוצאות שאתם תקבלו למעשה, יגרמו לכם להיות באמת העני עתידי ששאפתם אליו, בלי אפילו לשים לב, באופן קוסמי קוראים לזה בעולם שלנו. ואחד הדברים שרציתי לדבר איתם עליך, ואני מחבר את זה לעניין, הסיפור עם אשתי, כי באמת לה יש חלק מאוד גדול בהובלה של זה, כי התגובה הראשונית שקיבלתי מהסביבה שלי, התומכת שהתיישבה לידי, כשאנחנו צופים בטלוויזיה ורואים את אשקלון מופצצת, ואני אומר לה, קונים דירה באשקלון, כל בן אדם נורמלי היה אומר לך, תגיד לי, אתה השתגעת? והתגובה של אשתי הייתה, אני מאמינה בנו, אני איתך. וזה הראה לי כמה עניין הסביבה התומכת, אם אתה בסביבה תומכת שמורידה אותך, שקוטלת אותך, שכמו שדיברנו מקודם, מקלקלת אותך, את הילד הפנימי שלך, את הילד הזה שרוצה לקום וללכת וליפול ולעשות שוב, ואני רואה את זה גם אצל הרבה משקיעים, את איך הם מאוד בטוחים בעצמם, ואז מגיעה הסביבה התומכת, ופתאום מורידה אותם, או מביאה או מחבה את ההתלהבות הזאת של העני עתידי שלהם, כמה זה חשוב בעיניך העניין הזה של הסביבה התומכת, ואיך אנחנו מצליחים להקיף את עצמנו פתאום באנשים שהם באמת בערכים שאנחנו רוצים להיות בהם, כמו שאתה אומר, הערך הזה של אני טוב כמו שאני מעצם העשייה שלי, מעצם זה שאני עושה. וואו, אני חושב שקודם כל, אפרופו, הנכס הכי חשוב שלך זאת האישה שלך. ומי ששומעת אותנו, הנכס הכי חשוב שלך זה בעלך, בן זוגך. היי ליב. היי ליב. אני חושב שהאופן שבו אתה יוצא מהבית הוא הכל. זאת אומרת, אם יצאת מהבית חסר, אל תצא. זאת אומרת, אם, כאילו, יש איזו חוויה שאני צריך לצאת מהבית כדי להשיג. אני אומר שה-state of mind צריך להיות, אתה צריך לצאת כשאתה מלא, ובא לך מהמלאות הזאת להביא עוד, כי ירגישו את זה. מה זה אומר? זה אומר שהנכס הכי חשוב שלך לעבוד עליו, זה הזוגיות שלך, היחסים עם הילדים, הסביבה שאתה בונה. עכשיו, זה לא איזה קטע ניו אייג'י, בוא טפל ב-well-being שלך, לא, אם הכלי שלך לא מלא, אתה חסר בביזנס. מרגישים את זה. תביא את העסקאות הכי טובות, תביא את הטקסטים הכי יפים, תביא את תקציר המחירה הכי טוב, ודף הנחיתה הכי יפה שיכול להיות בעולם. אנחנו מבינים היום את זה, ואנחנו מסתכלים היום על אנשים, ואנחנו מקבלים החלטות הרבה לפני שהם הוציאו מילה, רק מהאנרגיה שהם נכנסו אליה לחדר. ואנחנו יכולים לראות את ההבדל בין הנזקקים, שזקוקים לעסקה, כדי להתקדם, לבין אנשים שמרגישים שצריכים אותם. אנחנו לא קונים מאנשים שנזקקים לתוצאות. אנחנו לא קונים. תחשבו רגע, ממי אתם באמת קונים? אתם קונים מאנשים שמסתדרים גם בלעדיכם. אתם קונים מאנשים שלא צריכים אתכם. אתם קונים מאנשים שעם רגל בחוץ בעסקה. למה? כי הם גרמו לכם להרגיש, בונה, יש להם ערך
משל עצמם. הם לא צריכים אותי בעסקה. הם מאוד רוצים שאני אהיה בעסקה, הם לא צריכים אותי. אני חושב שהרגל בחוץ הזה, זה לא איזה טריק שיווקי, אתה לא יכול לזייף את זה. אתה לא יכול לשחק אותה, אתה לא יכול לעשות דדליין שבעצם אחר כך אתה עדיין מוכר ב-9.90 כל השנה. אנחנו מכירים לא מעט ככה רעיונות, מחירים אחרונים לחצי שנה האחרונה, רק היום וזהו, אתה רואה שהם כבר שנתיים, אפס אמון. לעומת, זה המחיר שלי. והוא נשאר ככה. למה? כי אתה תפסיד את כל הכסף במקומות אחרים, במקומות נמוכים, כי XYZ. זאת אומרת, מה שאני בא לומר זה שכדי להיות טוב בחוץ, אתה צריך שהבית שלך יהיה נקי וטוב, וזה עבודה, וזה עוד פעם, ועם לי ושתי אנחנו מדברים על הכל ופותחים הכל, ואנחנו אגב, עוד נכון ליום הזה, עוד חודשיים עוברים בית, ועם כל האתגרים של הדבר הזה זה קורה, אבל הצוות המנצח צריך להיות בבית, ואני חושב זאת נראה לי העבודה האמיתית, ושאלת איך עושים את זה, אז מן הסתם לבדוק, האם הסביבה שלי היא באמת כזו שמאיצה אותי, שתומכת בי, ואני לגמרי לא מתחבר לכל הסרטוני מוטיבציה של ההתפתחות האישית שבאים ואומרים, חבר'ה, רק סביבה מנצחת, המשפחה שלכם אומרת לכם שאתם לא יכולים, תעיפו אותם, לא, המשפחה שלכם, ההורים שלכם לא מסכימים איתכם, הם ההורים שלכם. הילדים, המשפחה, בני או בות הזוג, הם, שנייה רגע, לא מתגרשים, לא מנתקים את המספר של ההורים, אלא מכילים את האירוע. משפיעים עליהם, משפיעים עליהם לטובה מהדרך שלכם. יש לי סיפור, שאני בטוח שגם אותו חבר ירשה לי לספר, אחד החברים הכי קרובים שלי, אני גם מרשה לעצמי להגיד את השם שלו, כי אני חושב שזה סיפור שהוא דוגמה והשראה, יניב מזרחי, שחקן כדורגל מפורסם, חלוץ בכיר, שחקן הפועל רמת גן, מכבי נתניה, ובאחת העסקאות הראשונות שעשיתי, אני, כמו שאתה יודע, אני הולך לחברים ולמשפחה הכי קרובים שלי, והוא אחד האנשים הכי קרובים אליי, וגם יש לנו המון שיחות על מיינדסט, ועל כלכלה, ועל קבלת החלטות, ובזכותי הוא גם רכש ביטקוין, כאילו יש הרבה דברים שהוא עשה במהלך הדרך כבר לפני 6 שנים. אז הבאתי לו את העסקה, כי גם אני כמובן רכשתי בה, והאמנתי בה מאוד, והיא הייתה בעיר מאוד איכותית, שנקראת לוד, שהשם שלה הולך לפניה, ואני ממש זוכר את העניין הזה שהבאתי אותו ואת אשתו, אז קודם כל, אשתו ישר נאטמה, כי מה לעשות, הם גרים בהרצליה, פתאום לך תביא אותם לרכישה בלוד, ולאחר מכן הוא צריך לשכנע אותה, ואז הגיעה המעטפת השנייה, שהם כבר השתכנעו, הבינו את פוטנציאל העסקה, והם באו כבר להתקדם, ואז פתאום הגיעו המשפחה, ההורים, ומה פתאום, לקנות בלוד, אוי ואי ווי, מה אתם עושים? והיה לי זום שלם עם המשפחה, הכל באמת ברמה של עניין של, הייתי צריך לשכנע אותם למה העסקה הזאת נכונה, ולמה לוד פוטנציאלית היא נכונה, אבל אתה ראית ממש שאם לא נעשתה השיחה הזאת, ובגלל הרמת האמון, פתאום גם המשפחה שינתה את דעתה, היום, אגב, אני יכול להגיד לימים, אנחנו נמצאים 1.25 שנה אחרי העסקה, הם עשו סכומי כסף, איך אומרים, היום אותה משפחה, אותם הורים, אומרים לי תודה, אומרים, וואו, אבי, תודה שגרמת לנו לראות מעבר. עכשיו, העניין פה, למה אני מספר את הסיפור הזה? כי המשפחה, כמו שאמרת, הם לא צריכים להגיד להם, יאללה, אתם לא במיינדסט שלנו, אתם לא הסביבה התומכת שלנו, אתם לא מאיצים בנו, אתם לא עוזרים לנו לקבל החלטות נכונות, היא לא באה ממקום רע, היא באה ממקום טוב, מגונן, לרוב המשפחה שלנו, החברים שלנו, הנשים שלנו, הגברים שלנו, עושים את זה ממקום של מגננה, כי הפחד שלהם לראות אותנו נכשלים, זה מקום מגננתי מאוד מאוד גדול, שצריך לדעת להתגבר עליו, ואני אגב זה פה כדוגמה קלאסית, אתה יודע, רק לסיפור אחד שאפשר לעשות אותו, כנראה לעוד הרבה מאוד מקומות, ובסוף, אגב, זה שהם קנו בסוף מבחינתי, היה הניצחון של התגברות על סביבה, והיום אגב, אם אנחנו מסתכלים לאחורה, אמרתי תמיד, אני תמיד שואל את יניב, תאר לך ולא היית קונה, אומר לי, וואו, אתה יודע מה היה קורה לי, אתה יודע מה היה קורה לי, עכשיו, בגלל זה אני אומר, גם אם אתם נתקלים היום, בביקורת, בחוות דעת, בסביבה שלא רוצה את הטוב, כביכול את הטוב שלכם, או את מה שאתם רוצים לעשות, א', כמו שאיתן אמר, ואני חושב שזה מדהים בעיניי, לא צריך לנתק קשרים, כמו כל הסרטונים האלה, לא צריך להגיד, אני צריך להחליף סביבה, זה המשפחה, זה החברים הקרובים, אנחנו מדברים על הגרעין הקשה, כמו שאומרים.
אבל כן הייתי נותן איזשהו מקום, ואני פה אני גם בא בסימן שאלה אליך, לשיח בריא, לשיח של מיינדסט, רגע להסביר מאיזה מקום אני מגיע, לתת איזשהו שיח עמוק ואחר, שהוא יודע להשפיע, הנה עובדה, נתתי הדוגמה הזאת, שאפשר להשפיע על הסביבה הקרובה, וגם הרבה פעמים אנשים, אני חושב שאחד הניצחונות הכי גדולים של אנשים, שהם מגיעים עם ערך באמת פנימי, קרא לזה מבושלים, הם יודעים גם להשפיע על הסביבה שלהם, ולא רק שהם יודעים להשפיע עליהם, הם גם יודעים להדביק אותם במיינדסט הזה. ביהדות, בספר התניא, שכתב אותו האדמו"ר הזקן, מייסד החסידות, שאני חושב שזה אחד הספרים שחייבים להילמד בכל מקום, כי זה תורת הנפש היהודית, כאילו המקום שבו אתה מבין את הנשמה שלך, את הנפש שלך, את החיבורים בין הראש ללב, בין הלב שמפחד, לראש שיודע מה הוא רוצה. אחד העקרונות הכי מהותיים שם נקרא מוח שליט על הלב. מוח שליט על הלב, ככה בקטנה, אומר, אני מסוגל להרגיש את הרגשות השליליים, או זה שאני מרגיש שלא בא לי לעשות את הדבר הנכון, לא אומר שאני לא יכול לעשות את הדבר הנכון. זאת אומרת, זה שאני עכשיו מפחד לא אומר שאני לא יכול להיות אמיץ. זה שאני עכשיו מרגיש את הפחד שצף בי, לא אומר שאני עדיין לא יכול לעשות את הפעולה שהיא אמורה להיות זו שתקדם אותי לעבר היעדים. זאת אומרת שאמרת פה משהו מדהים, זה דיברת על היחסים שלנו עם אנשים שקצת קשה להם או שמפחדים עבורנו. זה בדיוק אותו מערכת יחסים שיש לנו בתוכנו, בין מי שאני היום למי שאני רוצה להיות. זאת אומרת, ששינוי לא אמור להיות הדבר הקלאסי, הנקי, המדויק, נטול הפחדים. הוא אמור להיות עם הפחד, עם האתגרים, עם החוויה הזאת של, שמע, זה קצת לא מרגיש לי נכון, אני לא בטוח, זה אמור להיות. ורוב האנשים שהערך שלהם תלותי בתוצאה, מחכים שהם יתקנו את עצמם כדי להתקדם. אנחנו באים ואומרים, הפוך, שעל ידי שיח פנימי עם עצמנו, תשמע איתן, אני מרגיש שאתה מפחד, אני מרגיש שזה אולי קצת גדול עליך, אבל בו זמנית גם אני מבין שזה המקום שאליו אני רוצה לגדול. זאת אומרת, אני מסוגל להחזיק את העומס ובו זמנית לעשות. וזאת יכולת מדהימה שקיימת בתוכנו, וחשוב שנשים אותה על השולחן, ולא, כי לא הייתם מחליפים את הלב שלכם, נכון? לא היינו מחליפים. אז אותו דבר גם לא היינו מחליפים סביבה שאוהבת אותנו, אבל קצת קשה לה עם זה. אז כמו שאמרת, היכולת לנהל שיח בריא, היכולת לא לשכנע ולהגיד זה מה שצריך לעשות, להסביר להם, לתת להם יותר אינפורמציה, יותר מידע, זה עוזר לנו יותר להתקדם. חד משמעית, אני מסכים איתך לגמרי, ומהצד השני אני כן אומר, על הסביבה היותר רחוקה, הסביבה נקרא לזה, החברים האלה שהם הם לא הגרעין הקשה, במקום הזה, ופה אני, איך אומרים, לא חוסך בביקורת, אם אתם מרגישים שהסביבה הרחוקה יותר שלכם, המעגל השני והשלישי, הם אנשים לא תורמים לכם, מורידים לכם את האנרגיה, פוגעים במי שאתם, הם לא מדברים את הערכים שאתם רוצים, שאתם מדברים, סליחה, או הם לא הולכים להיות חלק מהעני העתידי שאתם שואפים להיות בו, אני אומר, זה לא בושה להגיד רגע, לעשות איזשהו חושבים ולחשוב האם הם נכונים לכם בחיים, וכמה ההשפעה שלהם אגב היא גדולה או קטנה, וכמה אתם רוצים שההשפעה שלהם תהיה גדולה או קטנה, או ניקח את זה לעולם הווליום, האם שווה לי להוריד קצת את הווליום של אותו בן אדם, כי הוא לא מדבר את הערכים שלי, כי אני בעיניי הסביבה הזאת, גם המעגל השני והשלישי, יש להם השפעה, איך שלא נהפוך את זה, אנחנו עדיין חשופים לביקורת שלהם, לחוות דעת שלהם, לתחושות שלהם, למה אתה קונה איזה נדל"ן, לא הייתי קונה בחיים נדל"ן עכשיו, ואתה, כאילו אתה בא והם מחבים אותך, מה נכנסת לשוק ההון, מה לא הייתי קונה בחיים שוק ההון עכשיו, והם לא באמת מדברים עם מקום מקצועי, אגב, פה כן הייתי ממליץ לאנשים, בטח שאנחנו מדברים מרגע על ענייני השקעות, את המעגל השני והשלישי תהפכו לאנשי מקצוע, בהשקעות, ולכו למקצוענים, למי שלמד, למי שעשה, למי שבכסף שלו, למי שעשה, יש לו את הניסיון, את הטרק רקורד, עכשיו זה לא חייב להיות איש מקצוע עם תעודה, אלא מספיק אפילו גם בן אדם, שהוא במעגל השני שלכם, שעשה, שהשקיע, שנחווה, להפך, הייתי הולך לדווקא לאלה שנחוו וקיבלו סתירות, אני חושב שהם ייתנו לכם את החוות דעת, הכי טובות. זה מדהימה. זה ככה בתחושה הפנימית שלי, ככה גם אני פעלתי בעצמי, כשהתחלתי את כל מה שעשיתי, הלכתי ישר לאנשים שנכשלו, שפחות הצליחו, ואני חושב שגם אתה יודע, בתור אחד
שעבד עם אלפי ספורטאים, יודע שבסופו של דבר האנשים שהפסידו בגמרים, שהפסידו אליפות בשנייה האחרונה, דווקא אלה האנשים הכי חזקים שחזרו אחר כך, ולקחו את האליפויות פעם אחרי פעם אחרי פעם, אמר את זה מייקל ג'ורדן פעם, כדי לקלוע קליעה אחת, אני צריך להחטיא לפחות 9, נכון? איך זהו לך המשפט הזה? המשפט הזה שהחטאתי אלפי קליעות, וזאת הסיבה שניצחתי. בדיוק, אז אני חושב שזה בדיוק המקום הזה. אנחנו ככה לקראת סיום, ויש שאלה שאני נורא אוהב לשאול כל אחד מהמרואיינים שלי, בגלל שקוראים לפודקאסט הפאזל, ואני טוען שאתה יודע, אנחנו מרכיבים תמונת חיים, וכל פעם אנחנו לוקחים חלק אחר, וכל חלק הוא מייצג משהו בחיים שלנו. איזה חלק בפאזל שלך, בעיניך, אני יודע שזו שאלה מפוצצת, אבל הוא חלק עיקרי או משמעותי, שהיית רוצה להעביר לחבר'ה שמאזינים לנו, כדוגמה? וואו. תשמע, סיימתי השבוע אולי איזשהו, ואולי זה יוכל לתת איזשהו חלק בפאזל או איזשהו כלי. בכל תוכנית או תהליך סיימתי ממש לפני איזה שבוע, איזושהי סדנה עם איזה 20 מנהלי קצה, חבר'ה שמנהלים מאות עובדים, והמון כסף על המאזניים, ובסוף כל סדנה או בכלל כשאנחנו מלווים אנשים, בין אם זה בתוכנית הכשרת מאמנים, או בין אם זה באחד על אחד, אנחנו תמיד משאירים אותם עם כלים. ואחד הכלים הכי משמעותיים שהיו להם, חשבתי שזה יכול להיות כלי שיכול להיות פה רלוונטי. אז אני אקריא אותו, כי זה משהו שהוא כאילו טרי וחם ויכול להיות מגניב. וזה אולי יסכם לנו את אני מתרגש עכשיו. יסכם לנו את השיחה. עכשיו זה לא כזה, אבל זה נראה לי שייתן לנו איזשהו סיכום מעולה למה אפשר לעשות עכשיו, למי ששמע את הפרק ורוצה לקחת את זה קדימה. בכל תהליך אימון מנטלי, אנחנו מייצרים לבני אדם שיחה עם התוצאה. שיחה עם התוצאה זה אומר שאני רוצה לקחת אחריות על השיח שלי עם ניצחונות והפסדים. למה? כי בכל תוצאה, תחשוב רגע, שתי תנועות הנפש שמשתלטות עלינו, הם תמיד הגאווה בפסגה, איזה מלך אני, איזה ווינר אני, אפשר עליי, ואז אני מתרסק שם, והייאוש בתחתית, והקורבנות בתחתית. ולכן, כדי לבנות את ה-state of mind שדיברנו עליו, את הערך העצמי הזה שאינו תלוי בתוצאה, אתה צריך לקחת אחריות, ולנהל איזושהי שיחה בוגרת יותר עם התוצאה. ויש לי תמיד שתי מנטרות שאני נותן לתלמידים, ללידרים, ללקוחות, לעובדים, לצוות, לכל מי שנמצא איתנו, וכמובן לאנשים שאנחנו מלווים, שזה מנטרה אחרי הצלחה ומנטרה אחרי הפסד. אני מזמין אתכם לקחת את המנטרה הזאת, להכניס אותה לחייכם, אולי לתת לה קצת מסאז' כזה, כל אחד והטקסט שהוא אוהב, וזה עובד ככה. זאת אומרת, הכלי נקרא שיחה עם התוצאות. ומה שאני רוצה לבקש מכם, זה לפתח שיחה פנימית, עם כל תוצאה שאתם משיגים, דקה אחריה, שנייה אחריה, כי אנחנו מבינים שהיא תשתלט עלינו, ואם היא תשתלט עלינו, אז זה קליפה שתשאיר אותנו בסוף תלותיים בתוצאה, אוקיי? למה? הרעיון הוא תמיד לחזור לערך המקורי שהיה לנו לפני התוצאה, ואם נעשה את זה, נתחיל באמת לעשות את התהליך שדיברנו עליו ככה. אז אני זורק לכם את מה שעכשיו כתבנו לאותם מנהלים, וזה מדהים שזה כל פעם זה משתנה, אבל המהות היא אותה מהות. אז ככה, מנטרה אחרי הצלחה, סיימתם יום, עשיתם עסקה, אתם ביום נדיר, הכל נראה מדהים, דווקא ברגעים האלה, השיחה צריכה להיות משהו בסגנון הזה, תוצאה יקרה, תודה שבאת, אבל כמו שבאת, כך גם תלכי, אבל המאמץ שלי יישאר לנצח, ואותו אני אביא מחר. זה אחרי הצלחה. אחרי הפסד, אותו דבר, תוצאה יקרה, ראיתי שבאת, וואלה קצת מבואס עלייך, אבל את מספרת לי סיפור על מה שקרה היום, אבל את לא מספרת לי סיפור על מי שאני. אני אלמד ממך, כי את רק נתון ונתונים אפשר לשנות, וזה מה שאני אעשה מחר בבוקר. אלה היו שתי המנטרות, שהם בנו, ממש ככה. בעצם, מה אנחנו בעצם רוצים לעשות? אנחנו רוצים רגע לקחת אחריות על ניתוק התלות מהתוצאה בניצחונות ובהפסדים. לפני כמה שנים הייתי באתונה, מקום שאתה מכיר, הייתי שם בהרצאה לאיזה 50 מנהלים, ומי שלא מכיר, אתה מכיר את הפרתנון, כן? כאילו, ההיכל המאוד מאוד גדול, שהיוונים היו מגיעים לשם, אחרי מלחמות, ולידו יש את
היכל הקטן של ניקה, אלת הניצחון. אגב, חברת נייקי לקחו את השם שלהם על שמה של ניקה זה אלה עם כנפיים. ומה הסיפור על ניקה? הסיפור הוא שכשהיו מנצחים במלחמות, הם היו מגיעים לתוך ההיכל של ניקה, כדי לזכור שלניצחון יש כנפיים. ההישגים שאתה משיג, ביום למחרת תצטרך להשיג אותם עוד פעם. וניצחון שאתה משיג, כמו שהוא בא, הוא גם הולך. ההפסדים שאתה משיג, כמו שהם באים, הם יכולים ללכת ולהיעלם, כי תמיד מחר תהיה לך את ההזדמנות הבאה. אז שתי המנטרות פה שנתתי, הן מנטרות שעוזרות לנו לקבל את הרגע ולהמשיך איתו קדימה. אחרי שאתה מנצח, תוצאה יקרה, תודה שבאת, איזה כיף, אבל כמו שבאת, גם ככה אני יודע שאת יכולה ללכת מחר. היא לא אומרת שמחר יהיה יום טוב, היא אומרת שרק הגעת. ולכן אני בוחר לשחרר אותך באהבה. כי התוצאה יכולה להיעלם, אבל אני תמיד יישאר. ומה שישאר איתי זה המאמץ, ההתלהבות שאני מביא מחר, הערך לעולם, וזה מה שאנחנו רוצים לעשות בהצלחות. אותו דבר אחרי משחקים שאנחנו מנצחים. ואחרי הפסדים, תוצאה יקרה, ראיתי שבאת, אני מתבאס עלייך. את מספרת סיפור של מה שקרה היום, אבל את לא מספרת סיפור על מי שאני. כי אני יודע ללמוד ממך, לקבל אותך כנתון, לא כגורל, ולהמשיך קדימה. ואם אנחנו נהיה המאמנים המנטליים של עצמנו, איך יראה היום שלנו מחר? איך תראה רמת ההתלהבות שלנו מחר? אני חושב שזה בדיוק מה שהחברה אפרופו באה לעשות, ומה שאנחנו באים לעשות עבור אנשים, אז קחו את זה, קחו את הכלי הזה, תשתמשו איתו, ונראה לי שזה יכול להיות סיכום טוב לשיחה. אני חושב שזה אחד הסיכומים, ואחד הכלים הכי טובים שהיו פה. קודם כל, אתה שולח לי את זה, שאנחנו מסיימים פה את הפרק, כי בעיניי זה מהמם, זה מספר את הסיפור של הפרק הזה למעשה. אני חושב שזה כל כך מדויק, מה שהקראת פה. אני, איך אומרים, מצאתי את עצמי מאופנת, ובאמת מעכל את הדברים האלה. אני מאוד מאוד ממליץ, אני בטוח שהרבה מאוד מאזינים כבר רשמו לעצמם את זה, תשימו את זה על, במקום 1.5 מינוס, כדי שתוכלו לרשום לעצמכם את זה, כי אני חושב שזה כלי מדהים, שאם תבינו את העומק שלו, ואת המשמעויות של המילים פה, הם באמת מספרות סיפור על זה שתמיד יש לנו את עצמנו, והתוצאה הם רק חלק ממי שאנחנו, והם חלק מהסיפור שלנו, שבונה אותנו. הסיפור שלפני התוצאות הייתם בעלי ערך. אז אל תיתנו להם להיות אלה שמעלות או מורידות לכם את הערך. הצעות זה דבר מדהים, אבל לא כתלות בזהות שלנו. לגמרי, ואתה יודע, ביהדות זה הסיפור של שלמה המלך, אם גם זה יעבור. לגמרי. שהיה לו מניה דיפרסיה, והמלאכים, אתה יודע, פנו לחז"ל, אני מספר את זה בקצרה, כי בכל תרבות יש את הסיפור שלה, הם אומרים שאותם חז"ל אמרו למלאכים, תראו, מה אנחנו נעשה עם שלמה? הוא יום אחד מרגיש מלך, ולמחרת הוא פתאום יכול, אתה יודע, מספיק שיש לו את הביקורת האחת הזאת, והיא גומרת אותו. ואז אמרו, תקעקעו לו, תקעקעו את המשפט, גם זה יעבור. וזה, גם כשאתה מצליח, ואתה נמצא בפסגה, ועשית את העסקה הכי טובה, וניצחת, ואתה מלך העולם, גם זה יעבור. אבל גם כשאתה בתחתית, גם זה יעבור. מה לא יעבור? אתה, ומי שאתה. איתן, שמע, תראה, מבחינתי, באמת, זה פרק מאוד מאוד מיוחד, כי זאת סגירת מעגל. אתה יודע, אני מגיע פה כתלמיד שלך. אם אנחנו מדברים על ערך, ומה עשית בעולם, אני חושב שהרבה מאוד ממה שאני עושה פה, יש לך חלק ענק. כי בסופו של דבר, זרעים ששותלים ומשקים, אתה אחד מהאנשים שבאמת, אפשר להגיד, חפרו את האדמה ושתלו את הזרע הזה, שאני היום רואה את עצמי כמי שאני, וגם כמי שאני העתידי. אני רוצה להגיד לך תודה קודם כל שבאת, והתארחת, והשקעת זמן. מי שרוצה למצוא אגב את איתן עזריה, יש לו את אחד הפודקאסטים הכי מצליחים בארץ, הביולוגיה של הווינרים, וחובה לעקוב ולשמוע ולהאזין, תקבלו שם כל כך הרבה ערך, אתם חושבים שבפאזל מקבלים ערך, יש שם כמויות של פרקים, ואני מאוד מאוד ממליץ לכם, ובלי קשר, אם אתם חושבים על עולם האימון, איתן יש לו בית ספר לאימון, ואני חושב שהוא המקום היום, באמת ללכת וללמוד, ואני בתור תלמיד, איך אומרים, אני תוצר של, אני גאה להיות פה דוגמה, אז אני רוצה להגיד לך המון תודה אחי, אתה מלך, ולא בגלל התוצאות שלך, אלא בגלל מי שאתה, ואנחנו כמובן, אם אהבתם והתחברתם, ואתם
זה הזיז לכם משהו, ואתם חושבים שיש לכם אפילו בן משפחה או חבר, קודם כל אני אשמח שתדרגו, זה יעזור להפיץ את הפודקאסט לכל כך הרבה אנשים, קודם כל תדרגו, תגיבו, תשלחו לי הודעה בפרטי, אני כל כך נהנה לקבל את הביקורות, בעיקר את הביקורות כדי ללמוד ולהשתפר, ומצד שני, הפרגון כל כך מניע אותי קדימה עוד יותר, אז שתדעו שזה משהו שאני תמיד עונה ומגיב, ותשתפו, תשתפו, תשתפו, תשתפו. זה פרק מאוד מיוחד, אז אני אפרד פה מאיתן, אפרד ממכם, וניפגש בפרק הבא.